תסמכו עליהם, תסמכו על האנשים האלה שבכל מוצאי שבת ימצאו את הרגע הזה, את השלט הזה או הקריאה הזאת שמוכיחים לנו שבוע אחרי שבוע עם מי יש לנו עסק. אז הנה, קבלו את עמוד האש שלפני המחנה, ראש וראשון לטהורים ולצחורים, מנקה את המצפון שלו רגע לפני המופע השבועי. אנחנו מתחילים תכף צעדה, תסתכלו מסביב על השלטים, כל האידיוטים שהגיעו עם קרדומים, עם חבלים, עם חרבות, עם פטישים, תורידו את השלטים האלה, אל תיתנו להם להרוס לנו את ההפגנה, אל תיתנו להם להטריל אותנו, אנחנו התקווה, אנחנו התקווה. עוד נחזור לאלדד יניב בהמשך, אבל עכשיו אלדד אמר, אלדד קרץ, אפשר לצאת לדרך ולהניף את השלטים. מושחת, מושחת, כמה עוד אפשר לזעוק שנתניהו מושחת? הגיע הזמן לעלות שלב, אז בואו נאמר בוגדניהו. נתניהו בוגד, ראש ממשלת ישראל, לוחם בסיירת מטכ"ל, אח שכול, הוא בוגד שדינו מוות. אבל אולי אלדד לא ראה את השלט הזה, כי אם אלדד היה רואה, הוא בטח היה מבקש להוריד אותו. הרי לא ייתכן שאלדד יסכים לומר על ראש הממשלה, ראש הממשלה שלנו שהוא בוגד. אז סיימנו עם הבוגד? עדיין לא. מיד נתחכם עוד קצת, נאמר גם על הבמה שהוא בוגד, אבל לא נאמר את שמו במפורש. בכל זאת, בוגד, לא נעים. בשבוע שעבר, גבירותיי ורבותיי, הזכרתי לכם את אותה יד נעלמה שבגדה במולדת וכתבה את המכתב שמכיר לגרמנים עם כל המצרים של לילות מתקדמות. בגדו במולדת ושלא יספרו לכם שטויות. אף אחד לא יודע מי כתב את המכתב. מי כתב את המכתב? דבריו של עורך הדין שרגא לא מותירים מקום לספק. לקהל המשולהב ברוטשילד ברור בדיוק מי הוא אותו בוגד. מי הוא אותו אדם שעל פי חוק העונשין עשה בכוונה לפגוע בריבונותה של המדינה, מעשה שדינו מוות, מוות או מאסר עולם. אז בוגד, בוגד יש לנו, אבל הקרקס של פתח תקווה שעבר לרוטשילד מסמן עכשיו וי על מנת ההסתה השבועית שלו, אבל מה עם מנת הגזענות השבועית? גזענות, אתם זוכרים, אמסלם וביטן, ביטן ואמסלם, שני מרוקאים או בשפת אנשי המחאה, צמד הקופים באותו שלט שאף אחד לא ראה? אז הנה אמש, בעמדת הגזען התורן, יושב ראש התנועה לאיכות השלטון. מינוי חבר הכנסת דוד אמסלם ליושב ראש הקואליציה מוכיח ששום דבר לא נלמד, ששום דבר לא הופנם. ראש הממשלה חיפש לעצמו ומצא, חיפש ומצא פריון קסקסים ופס שכל וזב חותם שיוכל להמשיך לתקוף את המשטרה ואת הפרקליטות ואת בית המשפט העליון. רפא שכל, זב חותם, קלאסיקה של גזענים. עכשיו חזרה לאלדד יניב, הרי לא עובר שבוע מבלי שראש החבורה ואנשיו מסבירים לנו שאת השלט ההוא הם לא ראו. הם לא ראו את הגיליוטינה ולקח להם זמן לראות את מיצג ה-BDS. אז הנה, הנה שלט שהונף אתמול ברוטשילד, הטקסט פשוט, אלדד יניב לא מייצג אותי. לא מתלהם, לא מסית, פשוט, אלדד יניב לא מייצג אותי. לא מייצג אותי? על הפגיעה בכבודו של המנהיג לא מוכלים כאן. מחיפוש מהיר בגוגל על אלדד יניב, גיליתי שיש רעיון איתו בארץ שבו הוא מודה שהיה חוט המקשר בינו לשלטון. הוא אפילו אומר את הציטוט על דברים שהוא עשה, בעתיד אנשים ישבו בכלא. כולנו עברנו תקיפות ממש אלימות. מה זה תקיפות אלימות? מילוליות או גם פיזיות? לקחו את השלט, שברו אותו, דחיפות, איומים. את התקשורת, ברגע שמדברים על המחאה, ישר פונים לאלדד יניב כמוביל ונציג המחאה, והרגשנו שזה לא מייצג אותנו.
אז הנה ברוטשילד מסכמים עוד מוצאי שבת. קצת בוגדים, קצת רפי שכל וזווי חותם, הרבה גזענות ואפס סובלנות כלפי ביקורת עצמית. בשלב הזה היה אמור לשבת כאן באולפן האיש הזה, עורך הדין אליעד שרגא, יושב ראש התנועה לאיכות השלטון. תאמנו איתו הבוקר רעיון, אבל הערב, קצת לפני השידור שלנו, הגיע טלפון, לא מגיע. ברעיון ברדיו אמר היום שרגא שהוא לא גזען, והוא כמו מוסיף חטא על פשע, הוא הסביר שהסבתא שלו מרוקאית, וכשעולה לו אדם לראש, זה לא בגלל שהוא ג'ינג'י, אלא בגלל שהוא מרוקאי. זה ההסבר שלו, מילה במילה. אז לא גזען, אלא סופר גזען, ותחליטו אתם מי כאן באמת זכאי לתואר הזה, רפא שכל.